בפרויקט של הללויה, אני האימא של הללויה. אני בעצם עושה המון דברים. אני מראיינת את החבר'ה שבאים. אני מלווה אותם לאורך כל הדרך, מהרגע שהם מגיעים עד לרגע שהם חוזרים. אני מדברת איתם הרבה על הנושא של ציונות ומטרות, כי הדרך שבה אני רואה את הפרויקט הזה, זה לא סתם עוד תחרות שהם משתתפים בה. זה לא סתם קבוצה של אנשים שבאים ושרים ומנגנים יחד ונהנים. הללויה זה בעצם מיזם ציוני שרעיון יתר מניע אותו, והיתר הזה הוא זה שקובע. נכון שחלק מהם הגיעו, אולי כי הם רצו להיות כוכבים, אולי כי הם רצו לזכות בפרס והשלכות חומרניות. יש כאלה שהגיעו מבתים ציוניים, ויש כאלה שידעו פחות על ציונות ויהדות. אבל מה שחשוב זה שלפעמים מתוך שלא לשמה, בא לשמה, והם יהפכו לשגרירים הטובים ביותר שיכולים להיות. כי שגריר טוב זה לא תמיד בעל הידע הרחב, זה לא אינפורמציה. שגריר טוב זה מישהו שהשאיר את עצמו בחוויות, ופה הייתה להם חוויה מכוננת. חוויה שהיה ברוח ונשמה וקשרים עם אנשים טובים, עם יהודים שהגיעו ממקומות אחרים ועם ישראלים שהם היו איתם יחד. צהל, בית ספר רימון, משפחות שהם ביקרו בהם, וזה משהו שיקח אותם הלאה, כי כשבן אדם יוצא, כשמשהו נכנס לו ללב, כי הוא קיבל הרבה רוח והרבה נשמה, זה גם יוצא. הם לא רק יהיו יהודים יותר טובים, הם יהיו אנשים שירצו לספר את הסיפור שלהם, כי זה בתוכו שם נמצא. וכאן זה מחזיר את זה חזרה אלינו. כי הסיפור שלהם זה הסיפור שלנו. הם באים הנה והם שרים בעברית. יש לנו משהו בזהות המשותפת שמלכד אותם ואותנו. הם אולי מדברים כולם בלשונות רבים, כי הם הגיעו ממקומות שונים, אבל לכולנו יש שפה משותפת. ואם הם הכירו את השפה העברית לפני שהם הגיעו, זה היה בדרך כלל מתפילות. ופה זה בשפה מדוברת. הלשון קודש הזאת הפשיטה את סמלת השבת שלה, והם חולמים בעברית עכשיו, והם מדברים בעברית, והם שרים בעברית, וזאת המטרה.